שלום, שלום ושבת שלום, אי שרון. היי אורי. מה שלומך? בסדר גמור, אתה? אני בסדר, אתה יודעת, מבט דרומה ללאומיאדה. מה זה לאומיאדה בדיוק? לא, ליכודיאדה, מה שהיה ליכודיאדה. ליכודיאדה, כן, כן. אותו דבר. 100%. אותו דבר. אבל אנחנו קודם כל רוצים להתחיל עם משה שטיינמנץ, כתבנו, שלום לך. אנחנו שומעים על ניסיון דקירה בשעה האחרונה? כן, שבת שלום, שלום לכם. דיווח שהגיע לפני כ-40 דקות, ניסיון פיגוע בכניסה לגבעת האבות בקריית ארבע. מחבל נורה שם לאחר שהוא מנסה לדקור, עוד לא ברור בדיוק את מי הוא ניסה לדקור שם, האם מדובר באזרחים, האם בחיילים. בכל אופן הוא נורה ואין נפגעים ישראלים בניסיון הפיגוע הזה. מותו של המחבל נגיד נקבע בשטח הזה בקריית ארבע וגם בדרום. שזה אזור מועד בימי שישי, האזור הזה של המקום הזה, אזור קריית ארבע, זה לא פעם ראשונה שיש ניסיונות דקירה וגם דברים חמורים מזה באזור הזה. נכון, קריית ארבע, אזור שמשך אליו לא מעט מפגעים בגלי טרור יחידים של השנים האחרונות. אני לא זוכר בדיוק מתי ראש שם ניסיון הפיגוע האחרון, אבל זה לא היה לפני הרבה חודשים, ויום שלישי באופן כללי אנחנו יודעים שמשישי בשעות אחרי צהריים זה גם זמן שמועד לפורענות, אבל במקרה הזה, למרבה המזל, אין נפגעים. גם על הגדר המצב לא שקט, נכון? עזה. נכון, עזה, כן. היה לאורך כל השבוע הזה, אחרי סיפור הכסף הקטרי שהיה אמור לעבור השבוע, הפעימה השלישית שלו לעזה ולא הגיע עדיין, הייתה הרבה מתיחות והרבה סימני שאלה איך ייראה יום השישי הזה בגבול הרצועה. אז מבחינת מספר המספרים, צהל עומד אותם כרגע ב-12,000, שהיו ימי שישי עם פחות אנשים על הגדר ברצועה, אבל היו ימי שישי הרבה יותר אלימים. היו כמה מקרים, לפחות מקרה אחד, אבל להבנתי יותר, של חציית גדר, אבל כזה חשודים שחוצים ובורחים חזרה. לפחות במקרה אחד, צהל הגיב בירי שהבריח את החוצים חזרה. ולפי הפלסטינים יש לפחות 14 פצועי ירי נכון לשעה זו, והרוגה אחת מירי צהל. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונתעדכן גם במהלך התוכנית. אני מודה לך, משה שטיינמץ, על הדברים האלה. תודה רבה. עכשיו פוליטיקה, כן? לאומיאדה, כן? זה מתרחש באילת. יערה שפירה נמצאת שם. יערה, טוב, ספרי מה בדיוק קורה, מי נגד מי ומה בשורה התחתונה בלאומיאדה. כן. טוב, התחלת מלשאול ובצדק מה זה לאומיאדה. אז לאומיאדה זה מה שקראנו בשנים לפני כן הליכודיאדה, אלא שמאז מבקר המדינה הטיל כנסות על הליכוד בטענה שזה תרומה אסורה למפלגה, והיום זה רק לאומיאדה. במקרה כולם כאן חברי ליכוד, לראות מאחוריי את השלטים, את הפליירים, את הדוכנים שמחולקים כאן במלון כבר יומיים, של מועמדים, גם ישנים והרבה מאוד חדשים, שהיו שמחים מאוד להתברג ברשימת הליכוד בפריימריז הקרובים. יש כאן, יש תירוץ, כאן בכנס הזה יש מעין מדגם פריימריז שעושים אותו כל שנה. זאת תחרות ידידותית, בה הכנס מדרגים את הפוליטיקאים, חלק פוליטיקאים אמיתיים, חלק, אתה רואה אולי מאחורה את השלט של אביבית בר זוהר, אני לא חושבת שהיא תיכנס לרשימת הליכוד בסוף, אבל נכנסים לדירוג הזה. אבל באווירה הנוכחית, כשהפריימריז האמיתיים הם עוד חודש, זה כן חשוב למועמדים האמיתיים לראות באיזה מקום הם יוצאים בדירוג, והם משקיעים בזה בהחלט. ראינו כאן אתמול את גדעון סער מפגין נוכחות, ראינו היום את השר גלנט, השר הטרי מאוד בליכוד שאיתנו ממש סרב לדבר, אבל מעל הבמה הוא אומר, אני רואה את עצמי חלק מהצוות שיוביל עם ראש הממשלה את הממשלה הבאה. אנחנו רואים כאן את גלעד שרון, שלצערו הרב לא בטוח שיאפשרו לו להתמודד, בגלל שהוא לא מספיק זמן בליכוד בשביל להתמודד בלי אישורים, ולא בטוח שינתנו לו האישורים לקיצור תקופת ההכשרה הזאת. אז אנחנו רואים אותם, ואנחנו רואים גם את הפוליטיקאים הישנים, אלה שמועמדם עכשיו
עכשיו פחות מובטח ברשימה הזאת, ועושים את ההשתדלות זמן קצר מאוד לפני הפריימריז לדבר כאן עם הפעילים, סגירות של הרגע האחרון. אבל שאלה אחת, יערה, אין הצבעה בסופו של דבר, נכון? או שכן תהיה הצבעה בלאומיאדה? כאן יש הצבעה במין מדגם פריימריז, הם קוראים לזה, הם עושים את זה כל שנה, זו רשימה שהיא חלק מועמדים אמיתיים, חלק מועמדים פיקטיביים לגמרי, דמויות שונות. יש כאן גם, הם שואלים כמה שאלות, לעשות מין סקר בקרב מאוד חברי הליכוד שנמצאים כאן. למשל, האם צריך לשריין את בנט ושקד ברשימה, אחת השאלות שהיא שאלו. מה צריך לעשות נתניהו אם יוגש נגדו כתב אישום? זה גם נשאל כאן, אבל זה, אתה יודע, זה מין סקר כזה, זו תחרות ידידותית בין המועמדים שמתקיימת כל שנה. היא נהיית עכשיו קצת יותר מתוחה בגלל העיתוי. אוקיי. תודה רבה, יערה. אנחנו מאוד מודים לך. יערה, נחזור אליך כמובן בהמשך התוכנית. אנחנו מאוד מודים לך. תודה, יערה. טוב, תחרות ידידותית, טוב, נניח, כן? לא מקום שיש עליו מעין תחרות היום. מה זה? נו. זה החרמון. שמעת על האנשים שנהרו לשם בשעות הבוקר, יצאו ב-4-5... נסו גם דרומה וגם צפונה. גם צפונה. לא, האמת נראה לי שהרוב נסו צפונה, חיכו שם בתור 5-6 שעות כדי להיכנס, והכל בשביל לראות את ה... אבל שווה, תראי איזה תמונות. מדהים, מדהים. אבל מה רציתי להגיד לך בעניין הזה? שלפי התחזית, נראה שבשבוע הבא יהיה עוד איזשהו גל של שלג בצפון. אז אני אומרת, חבר'ה, חכו. לא לבזבז נסיעה. תחכו, חכות בתור. ויכול להיות שתצליחו לראות את זה בשבוע הבא, בערי הצפון, לקראת סוף השבוע הבא. תגידי, אם כבר דיברנו על השבוע הבא, זה רק בצפון, אבל אני שואל בזהירות, כן? אני מכיר אותך כבר. בזהירות, כי אני מעט פה, זה יכול להיות כלי נשק מסוים, כן? מה השאלה? השאלה אם זה רק בצפון, או שיש סיכוי שזה ידרים, אוקיי? בוא נאמר ככה, יש מערכת עם טמפרטורות מאוד נמוכות, מערכת מאוד קרה, גם עם שקעים, גם טמפרטורות נמוכות. שלג בצפון, נכון לעכשיו, נראה די ודאי, נכון לעכשיו אני מסייגת את זה, כי אנחנו בקצה, ככל הנראה גם בערי המרכז, ואנחנו נמשיך ונתעדכן. אוקיי, אבל התמונות יפות. מדהימות. התמונות יפות. מדהימות. כן, זה החרמון, הבוקר הזה, נכון? כן. היום. טוב, בוא נעבור פוליטיקה. כן, נכון? נעבור פוליטיקה, נכון. קצת להבין מה קורה פה, לשמוע דעות של מכובדינו שהגיעו לכאן. אז קודם כל נגיד ערב טוב לדוקטור דן ערביב. ערב טוב. ערב טוב, וערב טוב לדניאל בן סימון. שלום, שלום. בהמשך יהיה גם מני זוביידה. כן, אוטוטו יגיע גם. צריך להגיע כל רגע. הוא חרמון. אוקיי, כן. לא, נראה לי שפעם יותר קרוב. טוב, בואו נתחיל בעצם עם המיצג שהיה לנו אתמול של העבודה, הרבה מאוד יצרים, עניינים, והכל בשביל 8 מנדטים? מה, דניאל, מה? תראה, זה ערב עצוב. זה הרי מומחיות שלך, עבודה. אני יודע, אני בא תמיד, וזה כשברגעים עצובים. לפני שבועיים זה עמוס עוז, עכשיו זה ועידת העבודה. סליחה, לא נשווה. לא נשווה, אני אומר, רגעים מכוננים במודעה מסוימת, כי ועידה לפני בחירות זה אירוע חגיגי. עוקר הרים, במובן הזה שהיושב ראש מגיע, החברי כנסת החדשים, ובעצם באים עם איזה אג'נדה חדשה. ולא היה כלום למעט מאבק. על העתיד של כל אחד מחברי הכנסת. את מי זה מעניין? כשעל כף המוזניים יש פה חברה שמחפשת עצמה, עובדת על דמותה, מחפשת איזה שהם רעיונות חדשים. אני ציפיתי מאבי גבאי, ואני חייב לומר כמי שאני מוכיר אותו, שיבוא עם כמה רעיונות בתחום המדיני, עם לוח זמנים, תוך חצי שנה ככה וככה וככה, אני לא אומר נסיגות או כיבוש, אבל תוכנית מדינית, תוכנית כלכלית, לגבי מיסים חדשים, סליחה שאני אומר, כן או לא, מס ירושה, כדי להשוות את הפערים בחברה, לקחת כמה מיליארדים מכאלה שיכולים להרשות לעצמם. הוא מחכה לשמוע את גנץ, אחר כך גם הוא ידבר. רגע, זה רק אני אומר לך, בתחום החינוך, לתת הזנה, מפעל הזנה לכל התלמידים. כן. לתת אפשרויות שלא היו עד עכשיו, ובמובן הזה אני חייב לומר... אבל כל זה לא היה. כן. לא היה. מה כן היה? היה איתן כבל. לא, היה איתן כבל, שלדעתי היה קצת אובר-אקטינג בסיטואציה. אבל הוא אקטור. הוא שחקן, הוא שחקן. ולכן ועידה זה חגיגי אצל הרפובליקנים, אצל הדמוקרטים בארצות הברית, בוועידת הלייבור באנגליה, ופה היה חסר את האלמנט החידושי, המנהיג חדש, אבל היה חסר מסר חדש. ופה לדעתי הלכו יותר על הכיסאות. החמצה נוראה. אוקיי. אני חושבת שאתמול אנחנו ראינו מחזה של מפלגה, שהמפלגה פשוט על סף התרסקות. אנחנו ראינו שם מצוקה אמיתית. זו מפלגה שבעצם מאבדת את עצמה, לדעת בעצמה. כן. כמו שאיתן קבל אמר, הוא זעק בכל האולפנים בימים האחרונים, אבי גבאי אמר לי
שאני אפיל את הבית עליכם ועליי. אני מבינה שאיתן קאבל החליט שהוא יפיל את הבית לפני שאבי גבל יספיק להפיל את הבית. אני חושבת שזה מחזה עצוב מאוד. אני גם חושבת שבשבועיים האחרונים, זאת אומרת, מפתיע אותי שמפלגת העבודה עוד נשארה עם 8-9 מנדטים, שאחרי כל מה שקרה עם ציפי לבני בשבועיים האחרונים... לא, כי אולי יש בסיס של קהל הביטי שם, תשמעי. יש כנראה הבייס של מפלגת העבודה, המסקנה, שמונה מנדטים פחות או יותר. אבל כן. לא, אני חושב שהבייס הוא יותר גדול, זה כל העניין, שחלק מהבייס... לא, הגרעין שיצביע, לא, no matter what, שבכל אופן ובכל מקרה ובכל מה שיהיה. כן, יכול לאבד את זה, אני. קודם כל שלום ושבת שלום, כי אני אסתרף, אבל אמרתי מקודם שתצטרף אלינו. תודה רבה, אני שמח להיות פה, משהו. אנחנו מדברים על הבייס של העבודה, זה גם בסכנה, זאת אומרת, הדבר הקטן הזה שנשאר שם? אותי לימדו לחכות עד שיגישו רשימות. איך שזה נראה עכשיו, המערכת כולה פשוט מתפרקת, כמו אטומיזם, מפץ אחרי מפץ אחרי מפץ. עכשיו אני אומר דבר מאוד פשוט, תראו חברים וחברות. כרגע אין בכלל מה לדבר, זה לא הבחירות האמיתיות. אני מסכים עם דני בדבר אחד. מה שקרה שם הייתה טעות טרגית. שבו בשקט, תעשו מסיבה, תעשו הכרזה, אתם לפני פריימרי, שחקו אותה על הדמוקרטיה, בניגוד לבנימין נתניהו שאומר, תראו, אלה מהימין ואלה מהשמאל, יש להם ראשים, כל אחד יכול לבחור את מי שהוא רוצה, אני גם רוצה להיות קצת דיקטטור, בניגוד לבנט ושקד, שמחפשים להם מזרחים אחמד, אצל אבי גבאי יהיו פריימריז, אוקיי? גם בבית היהודי ביטלו את הפריימריז. זאת אומרת שיש לנו בעצם שתי מפלגות עם פריימריז ועוד אחת עם חצי. נדבר על זה גם בהמשך, כן. אז שחק אותה עם החגיגה הדמוקרטית ולך לשם. למפלגת העבודה יש בייס, אני מזכיר לכם, הליכוד נפלו ל-12 מנדטים. כולם אמרו לליכוד, שלום יפה. זה הניצחון של ברק ב-99. בוא נבנה עכשיו חלקת קבר, כי בנימין נתניהו קבר את הליכוד, זה היה ב-99 אחרי שהוא היה ראש ממשלה. 2006. לא, ואז הייתה, לא, ב-99. ב-99 הם גם הפסידו המון, ואז בנימין נתניהו אמרו, בוא נבנה, תראו, יש מה שנקרא מותגים, מפלגת העבודה אחד המותגים, אני לא אוהב את המותג הזה הכי הרבה, אבל אני חושב שהמותג הזה עובר שינוי. אבי גבאי, כראש המותג הזה, יש לו הרבה עבודה. עיקר הבעיה במפלגת העבודה היא שכל האנשים שם לא יודעים איך לעבוד אחד עם השני. זה לא יעזור כלום. אבל אבי גבאי, יש לו איזשהו סיכוי אמיתי להתרומם מהמקום שהוא נמצא בו עכשיו? תשמעי, מהמקום שהוא נמצא עכשיו, הסיכוי היחידי שלו הוא להתרומם. אין יותר לאן ללכת. זה המיצוי של המיצוי של המיצוי. מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לעשות מה שדניאל יצא קודם? מה שהוא חייב לעשות עכשיו זה להציג המון דברים שהם דברים תוכניים, כי אנחנו לא שמענו עוד מאף אחד במערכת הבחירות הזאת שום דבר תוכני. הכל פייק ניוז וריבים אישיים. שמישהו ידבר על תוכן. עושה בני גנץ הפיך ומצליח. עושה בני גנץ להפך, לא אומר כלום. קודם כל, הוא כבר קיבל בקרב הפרשנים הפוליטיים הרבה מאוד ביקורת, אבל אם הוא ימשיך ככה, זה פשוט... אבל קיבל מחמאה גדולה אתמול באייזנקוט, הרמטכ"ל היוצא. נכון. שתיקן איזושהי אמירה של גלנט. ואמר שהוא תפקד בצורה מצוינת. כן. נכון. אבל אני חושבת שגם גנץ מתחיל לאבד את הקרדיט שלו בקרב הציבור בזה שהוא ממשיך ושותק. אני חושבת שגנץ צריך לעשות... זה לא ככה. כן, זהו. צריך... בסדר. זאת אמירה שכולם אומרים אותה. באיזשהו... באותו סקר שדיברנו על מיצוי במפלגת העבודה, גלנט עוד ממשיך לעלות. יש פה את מה שעדי אומר, שכולם שותקים לגבי התוכן. אז גם גנץ שותק. הכל נשאר. גנץ לא שותק לגבי התוכן, הוא שותק בכלל. הוא שותק בכלל, זאת האסטרטגיה. תראי עם גנץ. עכשיו, אני חושבת... אני חושבת שגנץ היה צריך עכשיו, או כשהוא יחליט לאן הוא הולך, כי אני מבינה שגנץ מתלבט בין להיות שר בכיר, או בין להציג את עצמו לראשות הממשלה כבר בבחירות האלה, הנוכחיות. עכשיו, אני חושבת שאם גנץ הולך לכיוון הזה של להציג את עצמו כאלטרנטיבה לבנימין נתניהו, הוא צריך לעשות מעשה. הוא צריך לכנס מסיבת עיתונאים, לקרוא לכל המפלגות בתוך המחנה של השמאל והמרכז להתאחד, ללכת לפי העיקרון של מי שבסקרים, שמי שזוכה בסקרים ומי שהכי פופולרי. של השמאל והמרכז? כן, כן. שמי שזוכה בסקרים ומי שהכי פופולרי הוא זה שיעמוד בראש המחנה. והוא לא רוצה להיות מתויע ככה. כמובן, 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 הוא יהיה מתויע ככה בכל מקרה. כן. כמובן... לא, זה מה שאני תגיד. כמובן, כמובן, כמובן שמבחינתו זה ווין-ווין. כן. או שהם ייתנו לו לעמוד בראש המחנה, מה שאני בספק מאוד גדול אם לפיד יוותר על האגו, ואפילו גבאי לא יוותר על האגו. כן. או ש...
הוא אומר, אני ניסיתי לעשות את המהלך הזה שהציבור כל כך קמה לו, ולא הצלחתי, הם לא רצו. הציבור מאס בכל הסיסמאות האלה. שחקנים עם אותם שחקנים מחליפים. טוב, לבני גנץ אין סיסמאות. לכן חשוב שהוא ידבר שבוע הבא בעוד שבועיים, או בעוד חודש, ככל שיאחר יותר טוב. כן. לא, אבל אתה אומר בעצם, עצם עובדה שמקבל מנדטים בסקרים, זה עצם עובדה שמעשו במי שיש. הסקרים, טראמפ, לא זכה באף סקר ביום הבחירות. כולם היו בעד הילרי קלינטון, ובסוף הוא ניצח. הסקרים. שמעון פרס ניצח ב-96 בכל הסקרים. ביום הבחירות הוא הפסיד. לכן אני מציע לקחת זה בערבון מוגבל. אפילו בבוקר של מחרת הבחירות. בבוקר, זה תור המשכורת של הזה, לפרשנים פוליטיים, לאלה שחיים מהתופעה הזאת. לכן אני אומר, הסקר האמיתי ביום הבחירות, עם גנץ, למרות קולו הערב, לא יבוא עם רעיון, ולמרות 1.92 מטר, ולמרות העיניים הכחולות, אם הוא לא יבוא עם משהו שיסעיר את הישראלים, את אלה שמחפשים בית. איך אפשר להסעיר ישראלים? לבוא עם כמה רעיונות. תראה, אתה מכיר ישראלי נסער? אני נסער. להפך, לא נסערים. אני אמרתי כמה רעיונות. בתחום הדיור, שזה מחירים כמעט הכי גבוהים בעולם, תבוא עם הצעה מרחיקת לכת לגבי הקרקעות. תעשה מהפכה אגררית, מה שנקרא. אבל צריך לעשות את זה אחר כך. תעשה לגבי כל מיני דברים כדי ליצור יותר, שוב, בתחום החינוך, בתחום הדיור, בתחום המיסוי, בתחום המדיני, בתחום הפוליטי. אתה יודע דני רוצה, דני רוצה השתוללות. עכשיו, אני מת על דני, אבל אני אגיד לכם, אם אני היועץ הפוליטי של גנץ, אני אומר לו שתוק. גם גבר, גם גבר. ברשותכם, אם אני, רגע, אבל תנו לי אני אסביר. גם גבר, גם אשכנזי, גם רב אלוף, גם גבוה, גם נראה טוב, לא צריך לדבר, יושב בירידה, ברשותך, יושב בירידה, משחרר את הברקס, ואף עם הציבור. אבל שנייה. עד מתי? עד יום הבחירות. תגידי לי מה בעשרון. ברשותכם, בתוכנית שלי משכן לילה יש לי פינה פייק ניוז, ערוץ כנסת, אני שם בערוץ כנסת, החלטתי לעבור על כל הפייק ניוז, גנץ כל מה שהוא חוטף זה פייק ניוז, ואז יש אנשים שעושים עבורות העבודה ברשתות להפריך את הפייק ניוז. כרגע, זה עובד. איך שזה נראה, כל אמירה שלו יכולה להכניס אותו לבור. אני חושב שעד שאין תמונה של כל הרשימות, כולל כל המועמדים, הוא לא צריך לומר מילה. זה כנראה מה שעושה באמת. בדיוק. וזה מה שאמרתי, ברגע שזה יקרה, ברגע שיתחיל הקמפיין האמיתי, שיהיו לו בסך הכל 3 שבועות, לכל היותר. בדיוק. אז איך אתה יכול עכשיו להגיד משהו כשאתה לא יודע מי אתה? אני חושבת שכרגע יש פחות או יותר את התמונה. לא, אני מתנצל, לא, אין את התמונה. את חושבת שיש את התמונה. את לא יודעת שום דבר מי ברשימה של גנץ, את לא יודעת מקומות, את לא יודעת איך כך לא נראה, את לא יודעת איך לפיד יראה. רגע, אז מה התמונה? מי הליכוד? רגע, אז בוא נשמע, מה התמונה? לא, בנימין נתניהו אמר. מה התמונה? לא הליכוד, אוקיי. דנה, מה את לא יודעת מי ברשימה של גנץ? אני לא יודעת מי ברשימה של גנץ, אבל מה שחשוב זה גנץ. היום אנחנו בפוליטיקה שמי שמוביל את המפלגה הוא החשוב, הוא המותג. ומה אנחנו יודעים? ואם הוא ישים סביבו 4 רבי אלופים, או אם הוא ישים סביבו 4 נשים חזקות. לא, אבל לגבי שאר המפלגות. אני לא מסכים. הימין כבר התפצל. עכשיו מחכים לראות מה קורה בשמאל. אתה חושב שגבאי, שלפיד יתחבר לגבאי? מה זה? לא יקרה דבר כזה. לא יקרה דבר כזה. רגע, אז את יודעת כרגע, ברשותך, את יודעת כרגע, איך תראה רשימתו של גנץ? האם הוא ירוץ עם מישהו? האם הוא לא ירוץ עם מישהו? את יודעת איך תראה רשימתו של כחלון? אבל את לא... אתה אמרת רגע שהוא לא צריך לעשות שום דבר. עד לרגע הכרזת הרשימות, אין לו מה לעשות. בוא נדבר רגע על הליכוד, בסדר? נתניהו, גלנט, נראה לי חתיכת חיבור, הדבר הזה עם הרבה כוח. לגלנט, אני... גלנט הוא תוספת, הייתי אומר, תוספת לא משמעותית. גם בעיניי. לליכוד. אני אסכים לחלוטין עם דני. תודה רבה. הוא תוספת לא משמעותית, חיפש ג'וב לפני 4 שנים, חיפש ג'וב נוסף, ונפל לו מצוין, נמצא הכיסא בשנייה האחרונה, שמישהו מציע לו כיסא. יש אנשים כאלה. לא, הכיסא מחכה לו כבר שנה ו... כדי לקבל כיסא. ואגב, הוא לא בטוח שיקבל כיסא. אין לו שום תרומה משמעותית לשיח הציבורי. גלנט, לא, תראה, אלוף. לא בטוח שהוא יבחר. לא, שר השיכון שלא עשה כלום בשיכון. בתקופה הכי איומה על השיכון. חוץ מלהפריע לשר שלו, הבכיר ראש המפלגה שלו. חכה שם בבית. לא, אבל חכה, תשמע. הוא כבר 1.5 שנה מחכה לכיסא, אז הכיסא היה ריק. יעלון היה בחוץ. הוא ידע שיש לו טיקט ביטחוני שם, ושים לב,
הוא לא מדבר לגופו של עניין, למרות שיש לו כבר ניסיון של 4 שנים כשר וחבר כנסת. מה הוא עשה בשבת תרבות? על הראש של גנץ. נכון. וזה הנקודה. המשקל הסגולי שלו, כאיש שכבר השתפשף במערכת ויש לו יכולת להגיד דברים, לא עומד בקנה מידה שווה למשקל שלו כפוליטיקאי. אני מצפה עם מי שכשארבע שנים שירת, כמשרת ציבור במשרה החשובה ביותר, שר השיכון, ולא עשה כלום, לשמוע משהו. הליכוד מתעצם. אני אומרת לך שגם מישהו לא בטוח שהוא יבחר. מי? גלנט. לא בטוח שהוא יבחר. שום דבר. שום דבר. אלא כן, ביבי ישרים אותו למקום 21. אם אנחנו בליכוד, גדעון סער יצליח לשמור על מעמדו בפריימריז? השאלה אם גדעון סער... רגע, אני רוצה לשאול... בבקשה, בבקשה, סליחה, סליחה, סליחה. היא הייתה יועצת. בבקשה, בבקשה. אם הוא יצליח לשמור על מעמדו בפריימריז. תראי, מעמדו בפריימריז לפני שהוא פרש היה מספר אחת במהלך שני פריימריז. זאת אומרת, במהלך שתי קדנציות. איך היו זמנים? במהלך שתי קדנציות. כן. עכשיו, יכול להיות שהוא לא יהיה מספר אחת, יכול להיות ש... מה ש... בעקבות מה שביבי... למה מספר אחד בשתי מערכות פריימריז פורש מהכנסת? שנייה, יכול להיות שבעקבות שביבי הלך לו על הראש כרגע, הוא לא יהיה מספר אחד, אבל בהחלט, לדעתי, הוא יהיה במקום גבוה. אבל מצד שני, ביבי עשה גם... מי יהיה מספר אחד? ביבי שנייה אחת. יכול להיות... יש כמה מועמדים. רץ. עכשיו, יכול להיות... רגב. ביבי עשה לו עבודה מצוינת לדווח ארוך, הוא בנה אותו כאלטרנטיבה שלו, ובזה לדווח ארוך הוא בהחלט, בהחלט נתן לו... רוח גבית. אני כופר בזה שהבחירות סגורות. נחכה לסוף פברואר. בכלל. פברואר זה. אתה אפילו כופר בזה שראש ממשלה... שהליכוד מנצח בגדול? בדיוק, בדיוק, מה שאני אומר, לשים לב. שנתניהו גם יהיה ראש ממשלה. אנחנו מתואמים או לא? לגמרי. דיברנו בדרך, כשאתה היית באולפן, ואני חייב לגלל זה. אנחנו צפויים לשתי דרמות אדירות. הבא מילה לגבי גדעון סער. גדעון סער לא בא להיות כדי להיות שר, הוא בא להיות כדי מחליף. אין לו את הקריזמה של נתניהו, אין לו את הסחף, הוא כפור, הוא סגור בתוך עצמו. ובמובן הזה יהיה לו קשה לסחוף את הליכוד, כי שר הוא לא, הוא כבר היה. לגבי נתניהו, בסוף פברואר, תחילת מרץ, נדע, האמא שזה הולך להישאר איתנו, או אולי יצאו המלצות שלא יותירו לו ברירה, אלא לשעות עצמו או לפרוש. אני לא מאמין שהוא יכול להתנהל עם 3 כתבי אישום על שוחד. אין מדינה בעולם, למעט בעולם הטוטליטרי, שמנהיג יכול ללכת עם כתב אישום לבחירות. אתה מסכים? אני אשאל כך, ברשותכם, אם אנחנו מדברים... אני אומר, זה לא עתירה לבגץ. בגץ ישתולל פה בעניין הזה, ואני אומר לכם, אדם עם 3 כתבי אישום, כשאולמרט כבר ישב בכלא, וזה ישב פה, ואני לא אומר, אני מדבר על כלא, אלא מדבר על הענישה הישראלית, לגבי פוליטיקאים, היא הרבה יותר קשה. השאלה באמת, אם יהיו 3 כתבי אישום. לא, לא, עכשיו אני רוצה לשאול שאלה. מי שנבחר פעמיים, מספר אחת בפריימריז, לא ראש המפלגה, מה פתאום פורש מהכנסת? מה פתאום פורש מהחיים הפוליטיים? מה קרה שם? אנשים יתחילו לשאול את השאלות האלה. זה לא יהיה קל לגדעון סער. בזמן שהוא ישב בבית, ישראל כץ ביצר את מעמדו בקרב המתפקדים של הליכוד, בקרב מוסדות הליכוד. האיש הוא איש עוצמתי והוא בולדוזר. מירי רגב הפכה לכוח מרכזי בליכוד. ועדיין בסקרים, סליחה, ועדיין בסקרים. יודע מה זה סקרים, אבל קודם כל בואי נתחיל לדבר על זה, שאת מדברת על סקרים בכלל הציבור, ואנחנו מדבר על סקרים בקרב מתפקדי הליכוד, שזה שונה לחלוטין. דבר שני, גדעון סער אסף עוד איזה אויב אחד או שניים, לא יותר מדי, בתוך הליכוד, אני לא יודע מה מידת הכוח שלהם, כשמישהו שהוא מספר אחת הולך הביתה, השאלה האוטומטית שלי, מה פתאום אתה הולך הביתה, מה קרה שם? עכשיו אני אומר עוד דבר לגבי מה שדני אמר. אני חושב שוב, שעד שלא יסתגרו הרשימות, לדעתי, כל האמירות האלה בעלמה, ביבי בטוח מנצח, אם ביבי בטוח מנצח, למה אנחנו הולכים לבחירות? אה, טוב, זה לא שאלה. ביבי לא בטוח מנצח. תראה, אני חושבת שאם... ביבי לא בטוח מנצח. כשראש הממשלה שלנו מכריז על הודעה דרמטית, מנטר את החדשות, מייתר אותם. זה מעיד הלחץ. זה לא רק מעיד הלחץ, זה מעיד שיש לו משהו להגיד, שהוא לא מוכן שיתווח על ידי מערכות חדשות. אתה רוצה לשמוע את דעתי בעניין? הוא דיבר לגורמים משפטיים ולא לציבור. ברור לי. וזה אומר עוד יותר בעיה. אני ואתה ראש ממשלה, אני מזמין את הגורמים הציבוריים האלה אליי למשרד לדבר איתם. כנראה שיש דברים בדיוק. אורי, שאלה לך. אני חושבת, רגע, מה כבר? שאלה לאורי לוי, אני מותר לי, גם אני עיתונאי, כן?
תגיד, ב-9 באפריל, האם אתה משוכנע שנתניהו ראש הממשלה? אם אני משוכנע ש... נתניהו יהיה ראש הממשלה. לא. תודה רבה, זה מספיק. עד משהו. אוקיי, מילה אחרונה לדנה, כי כל אחד אמר פה מילה. בבקשה. אני חושבת שאם לא יהיה איחוד במפלגות השמאל, ביבי ינצח את הבחירות האלה. כן. ביבי יהיה איחוד, הוא לא ינצח. זה בדיוק העניין. אם יהיה איחוד, עדיין הבחירות פתוחות. זה הכל, זה מה שאמרתי. תודה רבה. תודה רבה. טוב, היום כתבה של אמיר בר שלום בחדשות השבוע, כן, על נוער הגבעות. אנחנו רוצים עכשיו לראות קטע קצר מהכתבה, ואנחנו מיד ממשיכים. אף אחד לא יכול לדעת מה באמת היה שם, אם באמת יהודים זרקו את האבנים או לא. כנראה שגם שבק לא בדיוק יודע. ויש ראש שבק אחד, זה לא ראש שבק ליחידה לסיכול טרור לא ערבי, וליחידה לסיכול טרור ערבי. שבק אחד במדינה דמוקרטית שפועל על מנת לשמור על מדינת ישראל. הגיעו לכאן לפני בערך 20 דקות כוחות גדולים של משטרה ואנשי שבק. המחלקה היהודית בשבת צריכה להבין שאנחנו לא נאמין לשום מילה ולשום דבר שיוצא מחקירה שכזו. בכל צומת שהייתה התנגשות בין חוק ומוסר לבין קידום האידיאולוגיה, מה הם בחרו? הם בחרו באידיאולוגיה. יש פה נוער שוליים, צריך לטפל פה כמו נוער שנופל לסמים. מרגע שהם יוגדרו בצורה ברורה, הן על ידי הפוליטיקאים והן על ידי הממסד המתנחל, כטרוריסטים, התופעה תיעלם מתחת לפני השטח. חדשות השבוע. הערב. עם אמיר, כן. עם אמיר, חדשות השבוע עם אמיר בר שלום. כן. עכשיו נאמר שלום לדוקטור רומן ברונפון, נמצא איתנו כאן. שלום אדוני. ערב טוב. אנחנו מדברים על התערבות של מעצמה זרה, כן? ככה זה, מעצמה זרה בבחירות בישראל. תגיד, למה הרוסים תמיד חשודים מיידיים? תראה, קודם כל, לפי הצנזור הזה, אנחנו לא יודעים על איזה מדינה אנחנו מדברים. לא, שאלתי למה הם חשודים. אבל הדובר של קרמלין, בשמו פסקוב, למחרת אמר, לא אנחנו, זה לא אנחנו, לא על רוסיה דיברנו, אבל בסופו של הקומוניקט שלו, הוא המליץ לרוסים, לתושבי רוסיה הפדרלית, לא לקרוא תקשורת ישראלית, לא להתייחס לתקשורת ישראלית, לפי הדיווחים. תראו, אנחנו לימודים היסטוריה, אם אנחנו מסתכלים קצת אחורה, שנות ה-60, ה-70, כל קונפליקט שהיה בכדור הארץ, ברית המועצות הייתה שם. קובה, סין, וייטנאם, קוריאה, אבל זה ברית המועצות. נכון, זה ברית המועצות. זה הקגב. זה הקגב. אבל מי יושב היום בראש הפירמידה הפדרלית? מי שהוא היה סגן אלוף של השירות. וכשאנחנו מסתכלים, היה איזשהו עשור, אפילו פחות מעשור, 8 שנים מאז התפרקות ברית המועצות, ועד שנת 2000 הגיע פוטין לשלטון, והיה זמנו של ילצין. וילצין מזכיר לי, מי שזוכר מאיתנו, את חרושצ'וב, אביב חרושצ'וב של שנות ה-60, אתה זוכר? בוודאי. אנחנו חשבנו שברית המועצות משתנית, ברית המועצות משתנית, וסוף סוף יצאנו לאיזשהו תחום ליברלי. אבל היא באמת השתנתה באותה תקופה. היא השתנתה ל6 שנים. בילצין היא משתנתה ל9 שנים. ב-2000, האקלים השתנה לגמרי. ואני חושב שאולי לא ב-2000 ולא ב-2002 ו-3-4, אבל זה התפתח. היום אנחנו נמצאים במצב שכש... מה, אתה אומר שהרוסים חזרו לשיטות הישנות? זאת אומרת, לא אף פעם לא עזבו אותם? הרוסים התקדמו לשיטות הישנות. הם לא חזרו לשיטות הישנות, הם התקדמו. זאת אומרת, זה כבר בעידן של הסייבר? זה עידן של הסייבר, זה עידן אחר לגמרי. אנחנו לא צריכים את המרגלים בפועל, הפיונים האלה שנמצאים בכל מקום ומקום. אנחנו אפילו לא צריכים את הטילים ארוכי טווח. יש לנו את סייבר, יש לנו את הרשתות חברתיות. הם יכולים לבלבל, הם יכולים לבלבל את כל מה שקורה. ואני אתן לך דוגמה. אנחנו כולנו יודעים על ארצות הברית, אנחנו יודעים על מעורבות של טראמפ. אנחנו לא יודעים על זה שברית המועצות גם הריצה
מפלגה קטנה, מפלגה ירוקה, אתה יודע על זה? לא. הם הריצו את המפלגה הקטנה שקיבלה 2.5% מהבוחרים בארצות הברית. והיא בדיוק הורידה מקלינטון את אותם אחוזים שחסרו לה. למרות שהיא קיבלה מיליון קולות יותר מה... זה היה מהלך אסטרטגי, טקטי. זה היה מהלך אסטרטגי. כן. טראמפ. רגע, יש עוד מקומות בעולם? הטקטיקות היה מלא. יש עוד מקומות בעולם מלבד ארצות הברית? ברקזיט, היום מדברים על ברקזיט. על היציאה של בריטניה מאיחוד האירופי. אנחנו מדברים עכשיו על התערבות בבחירות בהונגריה. פולין, חברה הכי קרובה כביכול של ברית המועצות, של רוסיה הפדרלית ושכנתה, אנחנו לא יודעים, אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה. שהם רוצים הרוסים לסדר את הכל כמו שיהיה להם, כמו שמתאים לתפיסת חיים שלהם. לא, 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 הם לא רוצים לסדר שום דבר, הם רוצים לעשות דזורגניזציה. זה בדיוק הפוינט, מה שקורה בסייבר. בלגן? חוסר סדר עולמי. למה? גארי קספרוב, מי שהיה אלוף העולם בשחמט, חמש שנים ברציפות, והיום הוא גולה הכי אנטי פוטין, אנטי רוסי, והכי פעיל. השבוע כתב שבשנת 2018 העולם הבין שקרמלין הוא האויב של הסדר העולמי. באמת? האויב הסדר העולמי. זה משהו שהוא כתב בטוויטר לפני יומיים. וזה מה שקורה כנראה. איפה שיש קונפליקט, איפה שיש, יש פלישה. יש פלישה פיזית לאוקראינה, יש פלישה. זה גם הייתה פעם תפיסה של האמריקאים, אגב. לעשות חוסר סדר. אבל מה עומד מאחורי זה? רצון של רוסיה לחזור למעצמה ולהיות מעצמה דומה לארצות הברית או אפילו יותר חזקה ממנה. אז הם אלה שבעיקרון עושים את חוסר הסדר, אבל מצד שני רוצים לבוא ולהגיד, אוקיי, עכשיו נארגן את זה? אחרי שהכל מבולגן, אנחנו נעזור פה לסדר את הדברים? יש מלא שכבות של ההפעלה ולהשפעה. חוסר סדר זה חוסר סדר, קודם כל, לשבש את התוכניות, לשבש את ההבנה, להשתמש בבוטים זה כבר פסה, אבל לשלוח כל מיני... יש לו מרגלים מרדומים, דברים מהסוג זה, או שזה מושג של ג'ון לקארה? זה כבר לא רלוונטי, זה כבר לא רלוונטי, אף אחד לא צריך מרגלים, כמעט הכל חשוף, כמעט כולם משתמשים באותם רשתות, ואתה יכול לפעול ברשתות בצורה כזאת, כדי שקודם להביא אנשים באמת לבלבול מערכות, מה זה התערבות בבחירות בארצות הברית? הם שלחו מיליון מיילים, או מיליון מסרים בחברות רשתות חברתיות, ושיבשו את הדעת. אבל מה השלב הבא? אתה אומר, השלב הבא הם בוחרים במועמד. הם בחרו בטראמפ, אנחנו יודעים כבר בשבוע שעבר שזה אתה, כמו שאתה אמרת, מהלך אסטרטגיה, הם בחנו במי לבחור, בחנו בטראמפ בגלל כל מיני סיבות, הקרבה שלו לרוסיה, העסקים שלו ברוסיה, הסרט המדובר שיש כביכול לקרמלין נגד טראמפ. יש כבר מישהו שהם בחרו? זה מה שאתה אומר, אני לא יודע. בלי להאשים אותם בכלום. אני באמת לא יודע. לנו יש בעיה, יש לנו בעיה אחת, ואני אגיד לך את זה. אנחנו לא יודעים מה אנחנו רוצים, אני אגיד לך את זה חופשי. כן. רשות הסייבר נמצאת היום ברשות נתניהו, ראש הממשלה המכהן. מילא שהוא ראש הממשלה המכהן, הוא גם מתמודד. רשות הסייבר לא יכולה להיות בידי המתמודד. כן. כי כשמתמודד אחראי על הגנה סייבר בישראל, אנחנו לא שקטים. אין פה אמון במערכת הפוליטית. זה צריך להוציא מיד המערכות, שבק, מוסד, צבא, משטרה, וקודם כל היועץ המשפטי לממשלה, צריכים להוציא את רשות הסייבר הישראלית מידי נתניהו. כשיסתיימו הבחירות, ייבחר או לא ייבחר, הנה אני יודע, הפאנל הזה היה כזה חד משמעי שאני שמחתי בשבילו. כן. אבל אתה אומר, מגרש המשחקים היום הוא שונה, וזה לא צריך להיות תחת שליטה. בהחלט כן, בהחלט כן, כי השקיפות זה סוד ההצלחה. דוקטור ברונפלד, אני מאוד מודה לך על השיחה המאוד מעניינת הזאת. תודה רבה. תודה רבה. טוב, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לדוקטור גיא תלשיר, שלום לך. אנחנו רוצים לדבר על הפריימריז, נושא שדיברנו עליו קודם לכן בדיון הקודם שלנו. ראינו אתמול את הוועידה בעבודה, בעצם לא נשאר לנו יותר מדי קבוצות פה שיש להם את הפריימריז, יש את הליכוד ויש את העבודה, נכון? אלה שתי הקבוצות המרכזיות. נכון, היו גם בית יהודי ומרץ שעכשיו שינתה את השיטה שלה. מה שמעניין זה באמת שהבית היהודי יכול להיות שהם כבר בלי פריימריז, אבל יכול להיות שממש המפלגה עצמה מתפרקת. יכול להיות שהם בלי מפלגה כבר, זה מה שאתה בדיוק. שאין טעם בפריימריז. שאין שם מפלגה, אבל אני חושבת שהשאלה של האם עדיין צריך פריימריז, קודם כל בואו נגיד מילה מאיפה צמחו הפריימריז. הפריימריז זה היו כלי של שנות ה-90 בעצם להחזיר את האמון של הציבור במפלגות, ללכת מעבר, תחשבו למשל, הוזכר כאן קודם ראש ממשלת בריטניה, טוני בלר, שהרעיון שלו היה ללכת מעבר למנגנונים ששלטו במה שאצלנו קוראים ועידה, נניח הארגונים המקצועיים וכולי, וללכת אל ציבור הבוחרים ולהגיד, תקשיבו, הפכתי מלייבור לניו לייבור, עכשיו בואו אתם תיתנו את התשומות שלכם. הרעיון של הפריימריז זה היה לחזק את ההשתתפות. מה שאתם רואים
שיטות הבחירות האחרות, זה תלוי באיזה שיטה אתם מדברים. אם אתם מסתכלים על שיטות היסטוריות, ועדה מסדרת, הרעיון שם היה השיטה של הייצוגיות. של מפאי ההיסטורית, כן. של מפאי ההיסטורית, למשל. כן. אבל התפיסה שם הייתה, ואת זה אתם רואים קצת בתיקונים של השריונים, איך אנחנו בונים את הייצוגיות. חשוב לנו מה? חשוב לנו... רגע, את אומרת ששריון זה סוג של תיקון... של משהו שלא יסתדר בפריימריז. זאת אומרת שכן נכון. צריך לתת למנהיג כוח ולתת לו לבחור את האנשים שלו בסופו של דבר. זה מה שקורה במפלגות שיש להם פריימריז ורוצות כן להכניס את הטאץ' או של המנהיג או של ה... על באיזשהו מקום, אם מסתכלים על העבודה למשל, שככל הנראה לפי הסקרים לא היו לה הרבה מאוד מנדטים, הפריימריז האלה קצת הולכים לאיבוד, כי אם זה משוריין מראש, 3-4 מקומות, כשחושבים שיהיו להם כ-8 מנדטים, איפה כל כך הציבור יכול להשפיע? קודם כל יש כמה רמות של פריימריז. יש פריימריז לראש המפלגה, יש פריימריז לנציגי הוועידה, ויש פריימריז לרשימה. לרשימה לכנסת. אז יש פה ממש מעורבות של מי שעדיין חבר מפלגה, זה מושג שגם הוא בעצמו הולך ומדלדל גם באירופה וגם אצלנו, והוא קריטי במקום הזה שבו המפלגות הן, אנחנו מדברים על דמוקרטיה ייצוגית, בדמוקרטיה ייצוגית המפלגות הן בעצם השחקן המרכזי, ולכן השאלה זה, האם יש לנו מפלגות שהן עדיין יש להן אחיזה בציבור, אחיזה במה שאנחנו קוראים party on the ground. ובמובן הזה הפריימריז עושים את העבודה של לנסות לשמור על הסניפים ועל החיות של המפלגה לאורך זמן, ולכן זה שגם העבודה וגם הליכוד יש להם עדיין פריימריז, זה אומר שבמובן הזה... אבל גם מאפשר כניסה... מאפשר כניסה של נשים שלא בדיוק רוצים שהם יכנסו, אני מדבר על המפלגה עצמה, כן? נכון, ראית את זה גם בכניסה של אבי גבאי, וגם באנשים שאבי גבאי דאג שיהיו בוועידה, אנחנו ראינו את זה גם עם ברק וגם עם יחימוביץ', כל אחד רוצה להביא את הנדוניה שלו כדי שיתמכו בצעדים שלו, ועל מה היה המאבק אתמול? היה המאבק גם על שריונים וגם על דברים תקנונים, אבל במובן הזה ראינו מפלגה חיה, אנחנו נראה את זה בפריימריז בליכוד בעוד לא הרבה זמן, במובן הזה זה המפלגות שהן עדיין דמוקרטיות. זה גם זרז להצבעה, זה מזרז את הקהל להצביע למען... נכון, יש לזה גם את הווייסס של זה, גם את הבעיות של זה. ראינו מה היה גם במהלך הקודם, כשמרכזים או ועידות היו אלה שבחרו את הרשימה, גם שם היו בעיות... אבל יש משהו שינוי זהו, יש שינוי מאוד משמעותי שאנחנו רואים עכשיו, שבעצם זה כבר לא הפריימריז, יש את ראש המפלגה גנץ, שאנחנו אפילו לא יודעים למשל מי יהיה, גנץ כדוגמה, כן? אבל יש את ראש המפלגה שבוחר מי יהיה איתו, מי יהיה הצוות שיהיה איתו, והסיפור הזה של הפריימריז, הסיפור הדמוקרטי יורד לגמרי מהפרק. לא, אבל מפלגה חדשה לא יכולה לעשות פריימריז. אוקיי, אז זה באמת השאלה. תראו, הנישה שאתם מדברים עליה זה מפלגות המרכז. כלומר, יש לנו מפלגות ימין, מפלגות שמאל. מפלגות המרכז זה מה שאנחנו רואים שם באופן אבסורדי, כי מפלגות המרכז על מה הן רצות? על טיקט של פוליטיקה נקייה, של פוליטיקה אחרת. הם הרי לא עושים מפקדי ארגזים, ואין שם מעטפות וקבלני קולות, ומה כן יש שם? יש שם מנהיג שהוא מנהיג יחיד. זה מפלגות טירניות. אם במדד הדמוקרטיה שמכון ישראלי לדמוקרטיה ערך, המפלגות עם הדמוקרטיות הכי מועטה זה מפלגות המרכז של איש אחד, ולכן במובן הזה הם בעצם מראות אקסימורון בין תפיסה של שלטון נקי לבין זה שהם בעצם כולל לא דמוקרטיים. כולל עליך אחורה, אפילו דש של ידין, נכון? בזמנו הייתה כזאת. נכון. מפלגת מרכז מהסוג הזה. נכון, מפלגת מרכז שהרעיון שלה בעצם, הרעיון שלה הוא מה? כן. הסיפור של מפלגות המרכז זה שמצד אחד יש אלקטורט קבוע שמצביע למפלגות המרכז, מצד שני מה האמירה הערכית שלהם? גם לימין, גם לשמאל יש עמדה מאוד מאוד ברורה, ראיתם את ההתפצלות של הימין החדש, עם תפיסה מובהקת גם של משילות, גם של דמוקרטיה אחרת, יחס אחר בין הרשויות. מה אומרות מפלגות המרכז? זאת הבעיה הגדולה בישראל, המקום שבו הן מאוד מאוד קצ'י והן מאוד מאוד מושכות אחריהם בוחרים. על סמך מה? על סמך מנהיג אחד. אתם רואים את השינויים שכחלון עושה בכולנו, כדוגמה לסיפור הזה, שבעצם מניסיון לתת מישהי שהיא מהציונות הדתית ומישהי שהיא מהצפון ומישהו, בעצם לאנשים שהם נאמנים אישית למנהיג. ראינו את זה אצל כמובן ישראל ביתנו, אנחנו רואים את זה גם במפלגות אחרות, גם אצל יאיר לפיד, וזה חלק מהרעה החולה, כי אנחנו לא מסתכלים רק לבחירות האלה, אלא איך נראית הדמוקרטיה הישראלית בעתיד, ולכן העין שלנו צריכה לתת מקום אחר למפלגות שיש לה מסורת דמוקרטית, אם זה עבודה והליכוד, ואם זה מרץ, ובתקווה שהבית היהודי יחיה עדיין. תודה רבה על השיחה, תודה רבה לך. כן, עכשיו נציג את פרופ'
פרופסור תמר הרמן, נמצאת איתנו כאן, שכתבה את הספר על שביל ישראל, מיד גם נוכל לראות את הספר על שביל ישראל, דרכה שביל של הישראליות החדשה ישנה. נכון? כן. אכן. אז קודם כל ברכות על הספר. תודה רבה. וטוב, בוא נדבר רגע על שביל ישראל. את באה ממדע המדינה, נכון? בדיוק, במקור. אני כל כך שמחה לשבת פה היום ולדבר על הספר ולא לדבר... אז באמת מה לקח אותך לגיאוגרפיה? הספר הוא לא גיאוגרפי והוא לא ספר של הליכה. לא, אני לא חשבתי שהוא, אני שואל אותך. בהחלט. אני התחלתי להתעניין בשביל מפני שיותר ויותר אנשים הולכים את השביל, ואמרתי, יש פה משהו. השביל הפך להיות בהדרגה מין אייקון לאומי כזה, ואז אמרתי, אולי השביל הוא מעין מעבדה שבה מתרחשים כל התהליכים שמתרחשים בחברה הישראלית, שאותה אני חוקרת כל הזמן. שאכן כן, אכן כן. השביל משקף כמה צורות או פנים של ההתייחסות של הישראלים, בעיקר הישראלים היהודים, כי הערבים נעדרים כמעט מן השביל, מכמה סיבות שאני אומר אתם. כן. אבל הניסיון הזה לברוח מהפוליטיקה, למשל. Mm-hmm. כשאני ראיינתי עשרות אנשים לגבי ההליכה בשביל, הם אמרו, השביל הוא נקי. בניגוד לפוליטיקה... אבל גם השביל הוא פוליטי. כלומר, מהבחינה הזאת שהוא לא... הוא עובר, יש לו מסלול מאוד ברור, הוא לא נכנס לתוך הקו הירוק, הוא לא עובר בתוך יישובים ערבים. לא הולכת עמדי לפריפריה. כן, ודאי. אין שום החלטה על דברים כאלה שהיא לא תהיה פוליטית. אבל הפער הגדול הוא בין המהות הפוליטית, ובזה עוסק הספר, לבין ההתנערות מן הפוליטיקה. זאת אומרת, יש פה איזה מין חזרה למין עבר מדומיין של חברה, חברה הומוגנית, חברה שאיננה שקועה בכל אותם ויכוחים שמדברים עליהם חדשים למקרים. יש בזה קשר ישיר למסעות של הפלמ"ח, זה חוזר למסעות של בני המושבות בארץ, שעוד לא הייתה שאלה למי הוא שייך, למי שייך. אבל הכל באמת כל כך ישראלי, מהבחינה הזאת שהולכים לשורשים, כי ישראלים אוהבים לטייל, את רואה את הטיולים אחרי צבא, הישראלים אוהבים לצאת, לקחת תרמי ולצעוד. שביל פרו מאוד יפה. לא. אז השאלה למה דווקא להתייחס לזה בקטע של לחזור לשורשים? אולי זה רק טיול וזה בטווח קרוב יותר. הספר מחולק לשלושה חלקים, והחלק הראשון שלו עוסק בהליכה בכלל ובשבילים בעולם, ומה המשמעות של שביל, ומתי שביל קם ומתי הוא נעלם, ומה הם שבילים לאומיים. יש שבילים לאומיים במקומות אחרים. אגב, הפרדוקס הוא שלמרות שאנחנו מתייחסים לשביל ישראל כשביל לאומי, אין לו שום מעמד סטטוטורי, אין לו מנהלת, הוא מנוהל באופן באמת... שביל. הוא שביל, אבל הוא שביל שיש בו סמנים, כי כשאני שואלת אנשים, מה עשתה לכם ההליכה בשביל הזה, אומרים, נהייתי ציוני יותר טוב, התקשרתי יותר טוב לארץ. אז זה אייקון תרבותי כזה, אני הלכתי על שביל ישראל, זה נותן לי איזה סוג של מעמד, נכון? נותן לך סוג של מעמד אפילו בחיפוש עבודה. אנשים צעירים שלחו את השביל בבת אחת, מכניסים את זה פריט בקורות חיים שלהם, ואני ראיין... עדיף שביל ישראל מאשר טיול במזרח הרחוק. ודאי. שביל ישראל... אתה מחובר יותר. אפשר לשניהם, אפשר לשניהם. אפשר, יש כאלה אגב שעושים את זה לפני הטיול הגדול, ויש כאלה שעושים את זה אחרי הטיול. אגב, שביל ישראל הוא שביל מצוין. הוא נבחר לאחד מ-20 השבילים הטובים ביותר בעולם על ידי ה-National Geographic. זאת אומרת, לא סתם אנשים הולכים שם. כשאנחנו משתחררים מהצבא בארצות הברית, יבואו לעשות את שביל ישראל כאן, אני יודע שאני אדבר. זה קצת קטן עליהם, you know. תגידי, יש תעשייה סביב הדבר הזה? מקומות שינה, מקומות אוכל? ודאי, כדי ללכת את שביל, שאורכו כ-1,000 קילומטר, אנשים צריכים לישון במקומות מסוים, צריכים לאכול במקומות מסוים. עכשיו, אלה שהולכים את השביל מההתחלה, עד הסוף, הם באמת שבויים של השביל, והם לא יכולים לחזור הביתה להתקלח ולסוע. ויש מלאכי השביל, שהם גם לא תופעה ישראלית, למרות שכולם אומרים, זה הישראלים שפותחים את ביתם להולכים, יש מלאכי שביל בכל השבילים הלאומיים כמעט בעולם. וכמה תעשייה שלמה של הסעות האלה לשביל, כי למשל אין תחבורה ציבורית בשבת, אז לגבי מי שהולך את השביל בסופי שבוע, והרבה מאוד אנשים עושים את זה רק בסופי שבוע, מישהו צריך להסיע אותם. מי לא נראה על השביל? תראה, אנחנו כמעט לא רואים חרדים, אנחנו מתחילים לראות חרדים, אבל כמעט לא רואים חרדים. אנחנו רואים... הולכים לירושלים, אני רואה... לא, כי מטיילים בעיקר בשבת, אם אתה לא עושה טיול שלם, וזה בעייתי. בין הזמנים מתחילים לראות חרדים, אנחנו רואים מעט מאוד ערבים, כמעט כלום. א', מפני שבחברה הערבית אין תרבות של הליכת פנאי, יש תרבות של הליכה לצרכים... פונקציונלי, וזאת הליכת פנאי. יש תרבות של ספורט. יש תרבות של כושר, אני רואה את זה במכון הכושר, המון, אופניים, יש המון, טרקטורונים, מה שאתה רוצה, אבל הליכה, כהליכה אין. ואמר לי מורה דרך ערבי דבר שממש נתן לי פרספקטיבה. הוא אמר לי,
אנחנו בני הארץ הזאת. אני לא צריך ללכת מדן ועד אילת כדי שאני ארגיש שהארץ הזו היא שלי. Mm-hmm. וכאן מראה שבאיזשהו מקום עדיין לא הגענו לשלב הלידיות. עדיין אנשים מרגישים שההליכה מחברת אותם למקום שנגיד הסבים שלהם או סבי הסבים שלהם, במקרים מסוימים גם ההורים שלהם, הגיעו ממקומות אחרים וההליכה מחברת אותם למקום. אבל זה מעניין מה שאת אומרת לגבי המדריך דרך הזה שדיברתי איתו, שאצל היהודים באיזשהו מקום חסר להם השורשיות, הם מחפשים אותה, בדיוק. וההליכה בשביל בעצם כן מאפשרת להם בדיוק. את הדבר הזה. אולי בעוד דורות אחדים, כשאנשים כבר הרגישו את עצמם ילידיים, אז גם הם לא יצטרכו ללכת מדן ועד אילת כדי להרגיש שזאת הארץ שלהם. כן, השאלה לאן הוא ילך בסוף שביל ישראל היא שאלה פוליטית מעניינת, אבל זה אנחנו נדבר. או שבסוף הערבים יצטרפו לשביל ישראל גם. כן, מי יודע. כל יכול להיות. הלוואי. טוב, אנחנו רוצים להודות לך. תודה רבה על השיחה הזאת. טוב, נחזור שוב לדרום, לאילת. לאומיידה. לאומיידה. מי יצליח להגיד את זה בלי להתבלבל? יערה שפירה. שלום יערה. מה נשמע? מה קורה? ספרי קצת. הצלחנו, לא? לאומיידה. בינתיים, אתה רואה, יצאנו קצת החוץ. לאומיידה, לאומיידה. יצאנו החוצה כי מכניסים שם שבת, ואנחנו נמצאים ממש בכניסה, אז אני אתאר לכם מה קורה בפנים. תכף תסתיים התפילה, ואחר כך צפויה ארוחת ערב, ארוחת שבת חגיגית יחד עם חברי הכנסת. שוב, ההזדמנות הזאת האחרונה של חברי הכנסת לפני הפריימריז, חודש לפני הפריימריז, להתחכך בכל כך הרבה מתפקדים, הזדמנות שהם בהחלט מנצלים כאן, ואנחנו נראה את זה עד מוצאי שבת באירועים שונים. שמענו קודם לכן, ואני רוצה להשמיע גם לכם, שניים מהמועמדים שאנחנו נצטרך להסתכל טוב טוב איך הולך להם בפריימריז האלה, גם איוב קרא שלצערו רב לא יוכל להתמודד הפעם על המשבצת המשוריינת ללא יהודי, וגם השר האתרי בליכוד גלנט שבפעם הראשונה עומד בפורום הזה, והנה הדברים שהם אומרים. אני מרגיש וחש שהגעתי למשפחה ואני מתקבל בשמחה ומרגיש את האהבה ואני מודה לכם על העניין הזה. אני רואה את עצמי כחלק מהצוות שיוביל יחד עם ראש הממשלה את מדינת ישראל גם בממשלה הבאה. בשנה שעברה אמרתי לא יהיה פייק ניוז. ואיימתי על זה, ואני שמח שיש פייק ניוז, ובכל זאת הליכוד עולה בסקרים מעלה מהפייק ניוז הזה, ולא רק 40, גם 50 ו-60 מנדטים בעזרת השם יהיה לליכוד. כן, יערה, טוב, 60 מנדטים, אז גם הוא בפנים, אין בעיה, נכון? אם זה 60 מנדטים. כולנו עושים פייק ניוז, אתה לא? טוב, אז את כמובן תחזרי ותשדרי במהלך חדשות השבוע כאן. אני מאוד מודה לך. תודה רבה בשלב הזה. תודה, יערה. טוב, אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לפרופסור אבינועם רכס. שלום לך. ערב טוב. יש את הסיפור הנורא ששמענו השבוע מאריזונה. אפילו מזעזע לספר אותו, נכון? נכון, מרגישים לא נוח אפילו להגיד את זה על האישה שנמצאת בתרדמת, ופתאום ילדה בלי שאף אחד היה מודע לזה בכלל שהיא בהיריון. סביר להניח כמובן שהיא נאנסה, אבל אנחנו רוצים לקחת את זה לכיוון קצת אחר, אולי רק מילה עוד על הסיפור הזה. לא בעיה לדעת מי עשה את זה, נכון? כל מה שצריך לעשות זה לקחת את תאריך הלידה, ללכת 9 חודשים קודם לכן, לקחת את רשימת הגברים שעבדו באותו מוסד סיעודי ולדרוש מהם את דגימות DNA. בכל מעבדה ש... שזה אכן עובד מתוך המסד. תראה, האירוע הביולוגי, ברור מה שקרה שם. אחד העובדים ניצל את העובדה שהיא בקומה, קיים איתה יחסי מין בניגוד לרצונה כמובן, אין לה רצון. זה פלילי, זה תקיפה, זה אונס בדרגה המוסרית הגרועה ביותר, וצריך להניש את אותו אדם. חסרת ישע, מה שנקרא. בוודאי, בוודאי, יותר גרוע מאונס. אז בואו נדבר קצת על תרדמת. אם היא נמצאת בתרדמת וזה כבר עשור, היא לפחות לא סבלה, נכון? כלומר, צריך לעשות טיפה סדר. אני מדבר איתכם מתוך קליפת המוח שלי. אתם שומעים אותי ומבינים אותי מתוך קליפת המוח. אני יודע שהיום יום שישי, אני יודע שאני באולפן של התאגיד, שידור, 65, כל הדברים האלה אני עושה מתוך ההכרה שזה קליפת המוח. אדם שניזוק בקליפת המוח שלו, הוא לא בהכרה, הוא בקומה. עכשיו, אם גזע המוח שלו,
שאחרי הלחץ דם והדופק, גם הוא ניזוק, האדם מת. או מוות מוחי, זה המוות המוחי. אבל יכול להיות מצב שבו הנזק, למדי אדם טבע, היה נזק חלקי, קליפת המוח נפגעה, אבל גזע המוח נשאר, זה מצב של צמח. כן. זה מה שאנחנו מכירים כצמח. צמח יכול לחיות שנים רבות. טרי שייבו בארצות הברית הייתה במצב של צמח 16 שנה. כן. היא לא בהכרה, אי אפשר לדבר איתה, היא לא מגיבה, היא בקומה, היא בחוסר הכרה. אבל היא חיה. זאת אומרת, הלב פועם, לחץ דם קיים, רק צריך להכיל אותה. מספיק חזק כדי לשרוד חוויית לידה? כן, כן, עובדה, עובדה, כן. והיא הייתה במצב הזה, אין לה רצון, אין לה תודעה, היא לא סבלה, היא גם לא נהנתה, היא לא הרגישה כלום, היא לא איתנו, אין לה יכולת לחוות רגש. אז תרדמת וצמח, זה לא אותו דבר? זה כן אותו דבר? אצלנו, לא ניכנס לשיעור בנוירולוגיה, צמח זה persistent vegetative state. איפה מרגישים ואיפה לא מרגישים? בשני המקרים לא מכירים. בשני המקרים לא מרגישים. קומה זה חוסר הכרה, זה הגדרה כללית, היא נחלקת לכל מיני תצורים. צמח זה אחת הצורות של קומה, שבו ניתן להישאר בחיים, כל עוד את מאכילה את הבן אדם. מה זה הדברים האלה שאומרים שלדבר עם הבן אדם, להשמיע לו מוזיקה, יש מקרים שהתעוררו יש מצבי ביניים, יש מצבי ביניים, יש מצבי ביניים, שאני לא בטוח שפה המקום להסביר אותם, או יש זמן להסביר אותם, של מצב הכרה מינימלי, ככה זה נקרא, שמשהו את כן מקבלת מתוך שיחה עם הבן אדם. אבל ההחלמה היא פונקציה של מידת הנזק. היה נזק קשה, לא נחלים. היה נזק חלקי, נחלים. עכשיו, נחלים, אם נדבר עם אותו אדם או לא נדבר איתו, באופן פרקטי זה לא ריאלי. המשפחה רוצה תמיד לעשות משהו. אנשים רוצים תמיד לתרום להחלמה של בן המשפחה החולה, ולכן הם רוצים לקחת חלק פעיל בלדבר איתו, לעשות איתו, להשמיע לו מוזיקה וכדומה. באופן פרקטי זה ההשפעה שזה היא מאוד מוגבלת. אבל יכול להיות מצב, ומדברים על זה לפעמים, איזושהי טראומה, איזשהו אירוע דרמטי מסביב לחולה, כן נותן איזושהי אפשרות? בסרטים, על מה דובר, דבר אליה. ובדיוק אותו דבר, זה על אח שמתאהב באישה שהיא צמח, והוא מכניס אותה להיריון, ואותו שמים בכלא, והיא יולדת, ואצל מה דובר, הלידה העירה אותה, העירה אותה בקומה. אבל זה מה שנקרא only in the movie. זה רק בסרטים, אין סיטואציה כזאת. מצד שני, יש גם מצב הפוך. הייתה אישה באיטליה, מדינה קתולית, דתית מאוד, שנפגעה בתאונת דרכים כשהיא בהיריון. והייתה במצב של צמח, הרופאים השאירו אותה בחיים, המשיכו להנשים אותה, כדי שתשמש אינקובטור במרכאות כפולות. אידיאלי לתינוק שהיה ברחם שלה, ואחרי שהיא ילדה, היא נפטרה. לטעון או לרצות, וזה אתי או לא אתי, בן זוג ממשי של החולה, כן? בסיטואציה הזאת, ולהגיד, איתני, יש לי הזדמנות להביא ילד. תראה, אני חשבתי על זה בדרך לפה, אתה יכול להוביל את הסיפור הזה, אני רואה על פנייך שאת במצוקה רגשית קשה. לא, כן, זה נשמע לי מזעזע. התשובה נכון, אבל אני... כי אתה לא יודע מה עמדתה, זה לא, גם אם דיברו... באופן תיאורטי, אם את רוצה להביא את זה לדיון אקדמי, הרי זה ברור לחלוטין שזה לא יעבור בשום מקום. אדם יש לו אישה, יש לאדם, אשתו חלילה נפגעה, היא בחוסר הכרה, והוא רוצה להוליד ילד. הוא אומר, אני אקח זרע משלי, אתם בבקשה, ולאישה יש מחזור. האישה יש מחזור, היא פוריה, היא לא בהכרה, הרחם, הרחת אדם, הכל. ובאופן תיאורטי, לפחות בשביל הדיון האקדמי, הוא אומר, אני רוצה שתזריעו את אשתי מהזרע שלי, למרות שהיא בקומה, כדי שיהיה לנו ילד. שיהיה לנו ילד. אני חושב, אני לא מכיר סוגיה כזאת באופן פרקטי שעמדה לדיון. אני חושב ש... שוב, ועדה אתית, לא תאשר דבר כזה, זה נראה לי הזוי. אבל זאת סיטואציה שקיימת ואפשרית. טוב. כן, אנחנו יודעים לך על השיחה. תודה רבה. רק יצאנו פחות נאיבים, אתה יודע? מה אמרת בהתחלה? שאתה זוכר שזה 65, נכון? מה עוד? לא, אתה נשמע מעניין. אוקיי. עכשיו נאמר שלום לדוקטור ניבה גולן אדיר, שנמצאת איתנו כאן. כדי לדבר על העובדה שפחות ופחות אנשים רוצים נישואים, נכון? זאת אומרת, אנחנו מדברים על נתונים שקיימים, ירידה אפילו דרמטית בין אנשים שרוצים נישואים בצורה מוסדית. למה? אז זה באמת נכון. בעשרות השנים האחרונות יש ירידה משמעותית בנישואים, בעיקר נישואים דתיים. ירידה משמעותית מצטברת, נכון? נכון, דרך הרבנות. כן. אגב, בסקר שערכתי ב-2016, 75% טענו שהם רוצים שיהיה בישראל מסלול נישואין אזרחי. 75%? כן.
75%. מסלול מקביל, במקביל לזה הדתי, שתהיה לנו יכולת בחירה. עכשיו, הדבר הזה, השחיקה הזו, היא לא רק קשורה בדת, אלא גם במי שמעניק לנו את השירות הזה, שזו כמובן הרבנות. זו מחאה נגד הרבנות, זה מה שאת אומרת. זו סוג של מחאה נגד הרבנות. זה 75%, יש בפנים בטח הרבה מאוד דתיים, שבכל זאת אמרו שזה מה שהם רוצים. יש בהחלט גם דתיים, יש כאן איזשהו מיעוס מנותני שירות, שמצד אחד נתנו להם מונופול, הם אמורים ליישם את ההלכה, אבל יש הרבה הרבה היבטים בשיקול הדעת שלהם שהם מפרשים לחומרה את הכלים בכלים שיש להם, ולמעשה פוסלים הרבה מאוד אנשים מלהינשא דתית בישראל. את יכולה להגיד שזה תחילתה של איזושהי מהפכה שמתחילה מלמטה? זה בהחלט, מאחר שזה כל הזמן הולך וגדל באופן הדרגתי. בהחלט מהפכה שמתחילה מלמטה. אנחנו עדיין לא רואים את השינוי הזה בחקיקה, בשינוי מדיניות. זו מהפכה שמתחילה מלמטה, כי יש לנו... הסיכוי שזה יקרה בחקיקה הוא אפסי, בצורה הפוליטית או באופן הפוליטי שהמדינה הזאת מתנהלת. נכון, יש לנו הרבה, מה שנקרא, שחקני וטו, מפלגות דתיות, שעומדים במקומות האלה, שהם למעשה נותנים תמרור עצור לשינוי המדיניות הזו. התחושה היא שאנחנו מדינה שהופכת להיות יותר ויותר שמרנית, יותר ימנית, יותר שמרנית, קצת יותר נוטה לדת, והנה זה דיסוננס עם הסיפור הזה. כי בעצם בישראל והישראלים, מה שהם אוהבים, הם אוהבים את המסורת, לחגוג את החגים, לצום בכיפור, אבל לעשות שופינג בשבת. כן. כלומר, הדבר הזה הוא לאו דווקא בא לידי ביטוי בדת, אלא בעצם באופן שבו מיישמים אותה. שפה באמת יש הרבה הבדלים. עכשיו, מה שאנחנו רואים זה שיש המון המון ארגונים, הרבה תנועות שנותנות לנו אלטרנטיבות לניסויים המוסדיים הדתיים בישראל. שהן הולכות וגדלות? הן הולכות וגדלות. עכשיו, מדובר גם בחילונים שניסויים, יש לנו המון ידועים בציבור, ניסויים אזרחיים בחול, ומצד שני יש את האורתודוקסים שפשוט מדירים רגליהם מהרבנות, ומה שהם עושים זה ניסויים בחתונה פרטית אורתודוקסית, כאשר לפי החוק בישראל, גם הם וגם הרב המחתן יכולים פשוט לקבל עד שנתיים מאסר על הדבר הזה. יש אוכלוסיות שנמנעות, באופן עקרוני, אוכלוסיות מסוימות, שאצלם האחוז של להימנע מניסויים יותר גדול? יש לנו מה שנקרא את הקבוצה האידיאולוגית, שפשוט לא מוכנים שלדת יהיה מקום בחיים שלהם, וגם ספציפית לרבנות לא יהיה מקום בחיים שלהם. והם פשוט חיים כידועים בציבור. כיום מספיק לחיות ביחד תחת קורת גג אחת, לנהל משק בית משותף, ואתם ידועים, הזוג הוא ידוע בציבור, וזכאי לזכויות שוות. בעיקר שמעמד הידוע בציבור, או הידועה בציבור, הוא חזק משפטית. ישראל היא מעצמה של ידועים בציבור. נכון. אין עוד מדינה בעולם. זה אגב בהחלטה משפטית, זאת אומרת, זאת מדיניות משפטית. מערכת המשפט בישראל יצרה כאן ישות של ידועים בציבור שהיא חזקה, ולמעשה אין כמעט הבדל, אולי בדברים מינורים. אפילו לפעמים יותר, זאת אומרת, כדי להגן על הידועים בציבור, או הידועות בציבור, כדי להגן, ההחלטות הן הרבה יותר חזקות לטובת הידועים בציבור. גם כדאי לציין שהגירושים, לא משנה באיזה אופן אתה ניסה, בין אם זה דרך הרבנות, או בין אם זה באופן אזרחי, הגירושים מבחינת החוק הם זהים, נכון? נכון. אחד באמת הסיבות שהרבה אנשים פחות בוחרים בנישואים בחול, גם יש את הסיפור של העלות, אבל מצד שני זה גם כי לבסוף צריך מתגרשים, אז מתגרשים ברבנות. הנישואים האלה נקראים לפי ההלכה נישואי בני נוח, וחייבים גט מקוצר, גט לחומרה, כדי שהזוג הזה באמת יהיה גרוש, ולכן הרבה אנשים פשוט לא רוצים להגיע. תגידי, השינוי הוא, אנשים לא רוצים זוגיות, או שהם לא רוצים זוגיות ממוסדת? זוגיות ממוסדת בדרך שמכריחים אותם שהזוגיות הזאת תהיה. אנשים בהחלט רוצים זוגיות. אבל זה לא נכון גם לגבי זוגיות בכלל. זאת אומרת, בוא נחיה, החיים האלה של להיות לבד, זה בכלל לא רע, וזה לא קיים. זה יכול להיות, בהחלט שיש. לא יכול להיות חלק מהעלייה במספרים. בהחלט שיש, אבל מוסד הנישואים בישראל הוא עדיין חזק. הוא חזק גם יחסית לעולם, נכון? נכון, מקום המדינה. יש כאן את כל העניין של מי שואל את תקומה, הקמנו כאן בית, המשפחה, העידוד של הילוד. בן גוריון היה נפגש עם דמוגרף, רוברטו בקי, שהקים את הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה מדי שבוע, כדי לדון באיזה אופן נוכל להגדיל את הילודה בישראל. והמשפחה וכל המסגרת הזו היא בהחלט הדבר שייצב את זה, ולכן מוסד הניסויים פה הוא מאוד חזק עדיין. אני רוצה לתת לכם פה נקודה שיכול להיות שכן יהיה איזשהו שינוי בחוק. כי אם אנחנו מסתכלים למשל ליחס ללהט"בים, בעבר זה היה נגד החוק. היה חוק שהתייחס לזה כאילו זה עבירה על החוק, והיום זה משהו שהוא כמעט
במיינסטרים, כלומר, זה משהו שהוא מאוד קיים לנו בשיח, אף אחד, לא אף אחד, אבל כבר מקבלים את זה הרבה יותר. כן, אבל קשה מאוד להעביר חוקים מהסוג הזה בקונסטלציה הפוליטית הקיימת כאן. ברגע שיש איזושהי מהפכה שמתחילה מלמטה, יכול להיות שזה כן ייצור איזשהו שינוי בעתיד. המהפכה הזו מלמטה מאוד מעניין, היא לא רק בניסויים, היא גם בקשרות, גם בתחבורה בשבת. זה בדיוק השאלה, אם יהיו עוד דברים שישתנו. בוודאי, גם בקבורה אזרחית, ויש לנו למעשה הזרז כאן, הוא בית המשפט העליון, שכל הזמן מייצר תקדימים שמחייבים את מוסדות המדינה, כן לתת אפשרויות אחרות לאזרחים, אפילו אם האפשרויות האלה הן לא חוקיות או חוקתיות, אבל בהחלט ניתן... למה זה נראה לי אוטופי אצלנו? ככה זה נראה לי. בגלל האחיזה של הדתיים בתוך הפוליטיקה. זה נכון, זה המצב וזאת הסיטואציה. כן, אבל דברים יכולים להשתנות בכל זאת. נכון, טוב, אז אנחנו רוצים להודות לך על השיחה הזאת. תודה רבה גם לך, פרופסור רכס. זהו, נפרדים. כן, אנחנו נפרדים. אני רוצה להגיד שדבר הכי יפה בתוכנית היום. כן, השלג. איי, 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 אנחנו כבר מכירים, אורי, כבר אנחנו מכירים טוב. טוב, אז אנחנו... זה מגיע לירושלים? לא, אמרנו שאנחנו נמשיך ונתעדכן. בכל מקרה, בשבוע הבא כבר יהיה סוער יותר וזה. אנחנו שישי, ניפגש פה שוב, שבוע הבא, שישי ב-5. להתראות ותודה רבה לכם. להתראות.